inflating the numbers of casualties. They understood with absolute certainty that it was a rocket misfired by Islamic Jihad that damaged the hospital. Analysis of our aerial footage confirms that there was no direct hit to the hospital itself. The only location damage is outside the hospital, המקום היחיד שנפגע הוא מחוץ לבית החולים, במגרש חנייה, שם אנחנו רואים סימני בעירה, שאנחנו נראה בהמשך. And no structural damage to nearby buildings, אין שום נזק למבנה, לבית החולים או למבנים by any aerial munition, which would have been of different לא נגרם כתוצאה מתחמושת אווירית, שכן היינו רואים לכך עדות אחרת על המבנה. to the buildings, both of which haven't been identified in this incident. The size of the damage we see here is due to the warhead of the Islamic Jihad rocket. But most of the rocket's propellant is still evident due to the short flight of the rocket because the launch failed. The following visual evidence shows infrared imagery of the parking lot. You can see the central locations of fires, some debris of rooftops, no craters can be identified. I want to show you that. הנה הוא מראה את התמונות. הוא בעצם מדבר באנגלית כדי לפנות לעולם ולהבהיר את עמדת ישראל. הוא מציג עכשיו את התמונה של תצלום אוויר של בית החולים. Okay. We are showing the parking lot and the hospital. הנה שם מגרש החנייה ובית החולים בסמוך אליו באדום מסומנים. This is not in infrared, so you can understand it better. אלה כאן התמונות לא באינפרה אדום, אלא תמונות תצלום אוויר רגילות. זה כאמור פארק החנייה, מגרש החנייה. Shown here, okay, aftermath, after the hit. זה מגרש חנייה לפני ואחרי, ובתמונות שהוא מציג אין שום נזק היקפי למבנה עצמו. There are no craters here. הקירות עומדים יציבים. All of the above, which I said, no structural damage. The walls stay intact, no craters. These are the characterized that shows that not an aerial ammunition that hit the parking lot. סימנים ברורים לכך שלא הייתה מתקפה אווירית שפגעה במגרש החנייה. We also have example of what air-to-ground munition grader looks like. נוספת, As you can see, they do not exist in this instance. נגרם מפגיעה אווירית, וכאמור זה לא נראה בתצלומים שאנחנו מראים לכם. The unverified claims by Hamas. Those were lies spread by Hamas. I want to make something clear. It is impossible to know what happened as quickly as Hamas claimed they knew. That should have been an initial warning sign for many. Unlike Hamas, the IDF launched an immediate examination, which was overseen at the very highest levels of command. This professional review was based on intelligence operational systems and aerial footage, all of which we cross-checked. עשינו עליהם הצלבה ובדיקה כפולה ומשולשת. העדויות אשר אנחנו מראים לכם הראיות מאשרות שהפיצוץ של עלי אל-מעדני, בית החולים עלי אל-מעדני בעזה, נגרמו כתוצאה מפגיעה של טיל של הג'יהאד האסלאמי, אשר פגע בשוגג. כאמור, השארנו שאין ירי של צה"ל שפגע בבית החולים או בסביבתו. שנית, הרדארים שלנו איתרו טילים שנורו מתוך עזה בזמן הפיצוץ. במקביל למועד הפיצוץ איתרנו שיגורים לעבר ישראל. הנה מסלול השיגור מהצד העזתי. ושוב כאמור, הנה מסלול הטילים והטיל ההוא שנפל בסמוך לבית החולים
בנוסף, יש שני וידאוים עצמאיים שלא צה"ל צילם, שמראים את השיגור הכושל של הטיל וגם המשך של הנפילה של הטיל בתוך שטחה של עזה, בסמוך לבית החולים. באופן שלישית, תוך שימוש ביכולות מודיעין שלנו, אנחנו שומעים דיבור בקשר של הטרוריסטים על הטיל שהחטיא את מסלולו ופגע בשטח עזה. אנחנו נשמיע לכם עכשיו את השיחה בין אנשי הג'יהאד האסלאמי על גבי הטיל שנפל בשוגג בשטח שלהם. הוא משמיע את זה. אני אומר לך, זו פעם ראשונה שאנחנו רואים טיל כזה שנופל ככה. מה? הם אומרים שזה טיל של הג'יהאד האסלאמי. האם זה חמאס? מי אמר את זה? הם אומרים שהנזק שנגרם כתוצאה מהטיל החמאסי ולא מהטיל הישראלי. אבל אולי יכול היה ליפול לא בסמוך לבית החולים, אלא במקום אחר. דווקא שם הוא התפוצץ, לא משנה. הם יראו את זה מבית הקברות מאחורי בית החולים. הם יראו את זה מבית החולים מאחורי בית החולים. וזה פשוט נחטיא ופגע בהם. בבית החולים, כלומר. יש בית חולים, יש לך בית קברות מאחורי זה? כן, כמובן. אל-מעדני זה בסמיכות, במתחם, ליד בית הקברות. כאשר אתה נכנס למתחם, קודם אתה נכנס אליו, אתה לא הולך לכיוון העיר, מצד ימין של בית החולים מהדני נמצא בית הקברות. כן, אני יודע, כאמור, זו השיחה בין שני פעילי הג'יהאד האסלאמי, שבעצם מאשרים שהטיל נורה על ידם והחטיא. הטיל הזה נפל בשטח פליסטיני וגרם להרוגים פלסטינים. במהלך המלחמה הזאת ספרנו לפחות 450 טילים שנורו בעזה אבל נפלו בשטח העזתי, ומי שמשלם את המחיר הם התושבים העזתים. אני רוצה להראות לכם תמונות כרגע. הנה כל הסימנים האדומים של שיגורים כושלים שנפלו בתוך שטח הרצועה, 450 כאמור, וכאמור חלקם יצרו הרוגים רבים בקרב העזתים, ואחד מהם נפל ליד בית החולים עלי אל-מהדני. אנחנו בנוסף חולקים את המידע הזה עם שותפינו, ראשית עם ארצות הברית. אנחנו רוצים את השקיפות המוחלטת מולם, מכיוון שאנו לוקחים כל תקרית שכזאת שמעורבים באזרחים ברצינות רבה. לצערנו, רבים במדיה הבינלאומית הכוונה מיד שידרו את ההצהרות של חמאס שהאשימו את ישראל, במקום להמתין לבדיקות ולתחקירים של מידע מהימן שצה"ל מספק. חלק מגורמי התקשורת בעולם העדיפו להציג כותרות שמסתמכות על דברי חמאס, והכותרות האלה עדיין לא תוקנו. אני מבין את הצורך לפרוץ עם חדשות מהר, אבל תסכימו איתי בוודאי שאחריות ומהימנות קודמים למהירות בשידור ובדיווח. הפעילות שלנו היא בהתאם לחוק הבינלאומי. לסיכום, ההאשמות האלה אינן מבוססות ונעשו על ידי טרוריסטים כנגד ישראל בכדי להמשיך ולהגדיל את המתח באזור כולו. עכשיו הוא משיב לשאלות. נשארים עם השאלות? מה אתם אומרים? נשאר עם השאלות. This much death and destruction. And then second of all, I'd also like you to address the question of credibility, because frankly the IDF has a less than perfect track record with the issue of credibility. Among other incidents, the Israeli government initially claimed that it was armed Palestinian militants who killed the journalist Shireen Abu Akleh, which is not true. So why should the world trust you now? Because of the importance of credibility, and in the past
we had ourselves were fast to go to conclusions. This is why in this event we took the time. It took us more than 5 hours. We wanted to לקח לנו 5 שעות לבצע את הבדיקה הזאת. רצינו לוודא שהנתונים בידינו מהימנים, שעשינו בדיקה כפולה ומוצלבת לגבי כל הנתונים. To answer your first question, I'm saying it again. What I understand the assessment is there were people in the parking lot. ההערכה היא שהיו אנשים במגרש החנייה, שככל הנראה ניסו לפנות פליטים או להעביר פליטים למגרש החנייה. זה לא היה בתוך בית החולים. מה שאנחנו מבינים בנוסף הוא שמכיוון שמסלול הטיל היה קצר מאוד, מכיוון שהשיגור נכשל, made a larger explosion than the warhead itself. הנפילה של הטיל עצמו גרמה נזק לא פחות גדול, אם לא יותר גדול, מהראש הנפץ הקרבי. כלומר, האפקט גם של נפילת הטיל וגם נפילת ראש הנפץ יצרו אפקט גדול יותר מאשר טיל שמשוגר במסלול קשתי יותר וארוך יותר. Okay. So will you open access for journalists to be able to go into Gaza? I believe there are journalists אנחנו בשלב הזה, אני אסכם בשלב הזה את השידור שלי.